איתנו חבר הכנסת לעתיד, קרוב לוודאי, אראל מרגלית, מקום תשיעי ברשימה. עשירי, עשירי. למה? ראיתי שקידמו אותך למקום התשיעי. כן, כן, אבל יש את כל הקפצות האלה, אז עשירי. נשארת עשירי ברשימה? כן. ריאלי, לפי דעתי, המקום עשירי במפלגת העבודה, וחבר הכנסת צריך לומר, יורם מרציאנו. צהריים טובים. שלום. שלום, השלומך. תשמע, ההתפטרות של פרץ כבר נכנסה לתוקף? מלפני 40 דקות אני חבר כנסת. חבר הכנסת, כן. טוב. אז קודם כל ברכות על שובך למשכן הכנסת, ל-44 ימים בלבד. לא התמודדת, נכון? לא, לא התמודדתי. אני יכול לומר בביטחון מלא שאילו הייתי מתמודד בפריימריז של העבודה, סביר להניח שהייתי נבחר במקום גבוה מאוד, אני מכיר את מפלגת העבודה. לי יש מטרה אחרת לגמרי, אני רואה בזה משימה לאומית להציל את לוד, אני מכוון לראשות עיריית לוד, ואני מאמין שאני אהיה ראש עיריית לוד. אז רגע, אז 44 ימים האלה זה סוג של מילואים מבחינתך? כי אי אפשר להשאיר את הכנסת חסרה חברי כנסת. מבחינתי זה כבוד גדול לקיים בכנסת ישראל אפילו יום אחד. אני התמודדתי בבחירות הקודמות כדי לקיים כחבר כנסת. ידידי וחברי היקר עשה צעד ביום חמישי האחרון, שבטח תרצי לדבר איתי עליו ולא על, על הבחירה שלי לכנסת, כן או לא. ואני מאוד שמח לכהן גם בקדנציה הזאת כחבר כנסת, לפחות אני ארוויח תמונת מחזור נוספת של כנסת ישראל. כן, היית איש מחנה, הזכרת את זה, אתה איש מחנה אמיר פרץ, אבל כבר לא, נכון? תראי, אמיר פרץ הוא חבר יקר מאוד שלי. יש לי הערכה עצומה לאיש, לדרך. לאיזה דרך? לדרך שהאיש הזה עשה בחיים הפוליטיים עד עצם היום הזה. אני לא חייב להסכים איתו בכל, אני עדיין חבר מפלגת העבודה. אני לא פרשתי איתו לציפי לבני. אני יכול להגיד לך שאני מבין אותו, לא מסכים איתו. מה אתה בדיוק מבין? תראי, אמיר פרץ הביא את שלי יחימוביץ' למפלגת העבודה. יש מה שנקרא בהגדרה החברית הכרת הטוב. בוא נאמר שבמשך שנים הייתה ביניהם איזושהי יריבות שאני לא מבין אותה, יריבות של אגו, יריבות על מה. הרי שניכם מאמינים באותה תפיסה, שניכם אנשים מאוד חברתיים. אמיר פרץ נבחר מאוד גבוה ברשימת העבודה לכנסת, מקום שלישי. הציבור במפלגת העבודה בחר אותו להיות ממנהיגי מפלגת העבודה. בוא אני ממקד. בסוף מה? בסוף מה קרה? מה זה נעלב? הוא לא נעלב. זה מה שאתה אומר. אני הייתי איש של שמעון פרץ הרבה מאוד שנים. היו מחנות במפלגת העבודה. כששמעון פרץ בא והציג נושאים שהוא האמין בהם, הרי מה אמר אמיר פרץ? הוא אמר, תשמע, אני רוצה שהיא תתחייב לי שהיא לא נכנסת לממשלה עם ביבי נתניהו. כן, נתניה. נו, ציפי לבני התחייבה לו? אני לא מכיר את מה שקרה עם ציפי לא לבני. לא התחייבה גם לו. גם מה קרה בעבודה. עכשיו, לבוא לבטל לו פגישה כפי שביטלו לו. הקימו מטה בחירות במפלגת העבודה. על זה הולכים לא, למפלגה אחרת? את לא חושבת כמוני שלאמיר פרץ יש חלק בקמפיין הבחירות של מפלגת העבודה לתת לו תפקיד של סגן יושב ראש מטה שכונות. תציעי לו, okay. תשבי איתו. אז אני רוצה לשאול אותך, מעבר כמובן לצעד האישי של אמיר פרץ, איפה הכישלון של שלי חימוביץ' בעניין הזה? אדם בכיר כמו אמיר פרץ, שמשלים אותה בדברים מסוימים, מהר מדברת נושאים כלכליים חברתיים ומתמידה בעניין הזה, המפלגת העבודה יש לה גם דגל מדיני. ודווקא אמיר פרץ, בתור מי שמניף את הדגל הזה, יכול היה לשרת את המפלגה ולשרת את האינטרסים גם שלה כיושבת ראש. קודם כל, אני מאחל לאמיר פרץ בהצלחה. אני חושב שבסופו של דבר, תנועה יותר חזקה מכל אדם שבא ויכול ללכת. ויש לי כבוד גדול לאמיר פרץ, אבל כרגע נראה לי שמפלגת העבודה מתכוננת לשלב הסיפור, הבת שלה. אתה אומר לך כבוד, בסוף כן, זה נופל לכמה כבוד. אבל תראי, אני רוצה להגיד, אם אמיר פרץ היה רוצה לעזוב, הוא יכל לעזוב לפני הפריימריז, אני שואל את עצמי מה עושים הפעילים. פעילים שבכל הארץ עבדו, אתה עובד עם אנשים. אני שואל את עצמי איך האנשים האלה מרגישים, מה השותפות הזאת אומרת וכו'. ועכשיו לגבי מפלגת העבודה עצמה. נשים הלכו, הצביעו לו, יכולו להצביע לאנשים אחרים ולהכניס אנשים אחרים לתוך הרשימה. נכון, ועל כך יש ביקורת. אנשים גם השקיעו כסף וזמן בקמפיין. אולי אני שואל את השאלה איפה הכבוד, אפרופו כבוד של יושבת ראש המפלגה לאותם אלה שהצביעו לאמיר פרץ. לא, לא, אבל הרי הוא מייצג 22,000 מצביעים בפריימרי של העבודה, או 20,000, סליחה, ליתר דיוק. אנחנו מדברים פה על דברים שאנחנו הרי מכירים את אמיר פרץ. האיש יודע לעבוד במערכות בחירות. האם לא יכלה להיות לו תרומה אדירה לקמפיין הבחירות של מפלגת העבודה? אבל לא זאת השאלה, השאלה. אני גם אשאל שאלה אחרת. אמיר פרץ הוא מלך ישראל בשבועות האחרונים. כיפת ברזל. טוב, נו, די. לא, זה, די. זה סוג של בכיינות, בסדר. סליחה, אז היא לא התקשרה אליו, אז מה? תרימי אליו טלפון, תברכי אותו, תגידי מילה. אני רוצה להגיד את הדבר הבא. הוא התבלבל. קודם כל, אנשים שתמכו בו,
אז מקומם בתוך המפלגה, המחנה שלו, אנחנו מושיטים להם את היד, אנשים בכל רחבי הארץ, הנושא החברתי, הנושא המדיני, זה נושא שמקובל. חוץ מאמיר פרץ, בואו נעבור הלאה. מפלגת העבודה עכשיו עם הפנים קדימה, יש לה רשימה יוצאת מן הכלל. אני חושב שלא, אני חושב שבסופו של דבר, כשאתה משחק... כי אם הוא יקרא לכל אותם פעילים ויגיד להם, תשמעו, אני עברתי לקדימה, אני אומרת, לתנועה, בואו אחריי. אני הייתי רכז בנבחרת הנוער, הנערים של ישראל בכדורסל, אני רוצה להגיד לך דבר כזה. כשאחד השחקנים מכל סיבה שהיא לא מוסר ולא משחק עם השחקנים האחרים, הקבוצה לא יכולה לנצחת. אני אומר את הדבר הבא, אמיר פרץ רצה ללכת, ציפי לבני אישה ראויה, הרשימה שלה אני מניח היא תהיה רשימה ראויה, ושיהיה לו בהצלחה. אנחנו מפוקסים על ליברמן, נתניהו ועל הדרך שלהם שאנחנו רוצים להחליף. שזה אומר מה? או של יום ביבי? זה אומר, בדיוק, זה אומר את הדבר הבא, שמפלגת העבודה שמה, אחרי ש-450 אלף צעירים יצאו לרחובות ועמדו מאחורי 1.5 מיליון אנשים, היא שמה את האמירה החברתית והכלכלית במרכז הבמה הפוליטית, היא מסתכלת על האנשים... היא מצליחה לשכנע שהיא אלטרנטיבה לראשות ממשלה? אני חושב ש... או עבודה גדולה שתהיה לה אופציה גם לחבור לממשלתו של בנימין נתניהו. מפלגת העבודה היא המותג האלטרנטיבי לליכוד לראשות הממשלה. יש את שלי יחימוביץ', יש את פואד בן אליעזר, יש את בוזי הרצוג. להתחייב מה שאמיר פרץ ביקש ממנה. אם את באמת רואה את עצמך אלטרנטיבה, את צריכה לבדל את עצמך, אבל ללכת עם זה עד הסוף. להגיד שאת לא תשבי בממשלה אחת עם נתניהו, כי אנחנו מכירים את העמדות המדיניות והכלכליות והחברתיות של נתניהו, ומבעוד מועד תבדלי את עצמך עד הסוף. תלכי בשני קווים מקבילים שלא ייפגשו יום אחרי הבחירות. מה קרה פה? יש פה שתי תפיסות עולם. אנחנו גם רואים את זה בימים האחרונים, לא רק ברמה הכלכלית חברתית, אלא גם ברמה של ירושלים. למה היא לא מתחייבת? ירושלים זה עיר שקרובה לי. אני יודעת, אבל... רגע, ואני חושב שאנחנו אומרים בצורה ברורה. אנחנו רוצים להוביל את המחנה שהוא המחנה האלטרנטיבי לליכוד. מצד אחד יש את ליברמן ונתניהו, ומצד שני יש מפלגת העבודה והמחנה שהיא לוקחת אחריה. ואנחנו רוצים להביא אמירה אלטרנטיבית ברמה המדינית, ואמירה אלטרנטיבית ברמה הכלכלית חברתית. אז למה היא לא לקחה את אמיר פרץ כמי שישא את הדגל המדיני של מפלגת העבודה? אמיר פרץ נמצא היום בתנועה אחרת, ואנחנו יכול להיות שעוד נפגש בתוך הממשלה כשאנחנו נוביל אותה. עכשיו הנקודה המרכזית היא זו. או בממשלה של נתניהו. הגיע הזמן להגדיר את האמירה המרכזית של המרכז שמאל במדינת ישראל, שמושיט כמו בתקופה של יצחק רבין, יד אחת חברתית כלכלית ויד אחת בנושא המדיני, כי אי אפשר לצמיחה כלכלית. אתם מסתירים את הנושא המדיני, אתם מהממים אותו לאורך כל הדרך, זו הייתה הביקורת של אמיר פרץ. אני לא חושב, תראי, ירושלים, אני עבדתי עם טדי קולק, E1, את יודעת, כשאנחנו רצינו לאשר 400 יחידות דיור בגילו, אנחנו לא היינו הולכים והופכים את ירושלים לאיתמר ויצהר. אנחנו שמנו את ירושלים בקונסנזוס, ואנחנו רוצים לקדם אותה ולבנות אותה, ולא רק להכריז על גבולותיה. חבר הכנסת מרציאנו. כן, אני רוצה לומר לך משהו, אני שומע את חברי ואני מאחל לך הצלחה ואני גם משוכנע שתהיה חבר כנסת טוב, אין לי ספק. תודה. אני אומר את זה באופן הכי אמיתי. כשאני מסתכל על אמיר פרץ, הרי אמיר פרץ מכל המהלך באופן האישי הוא הכי מפסיד. הוא הפסיד, ובגדול. למה הוא הפסיד? משום שהוא נבחר בסיעת העבודה עם מספר חברים שהוא צריך להכניס אותם לכנסת. צריך לזכור גם דבר נוסף. זה מה, זה שהוא הפסיד זה ברור לחלוטין. מה הוא הרוויח? הוא לא הרוויח, אני אגיד לך, הוא לא הרוויח כלום. באופן האישי... הוא ציפי לבני, יושב בממשלה של נתניהו. תקשיבי, הוא לא, באופן האישי הוא לא הרוויח כלום, הוא מפסיד גדול. עכשיו, לאמירה שלך לגבי אנשים במחנה אמיר פרץ... אתה מכיר אותם, הוא לא הבין את זה שהוא יפסיד מהמהלך הזה? קרה לאמיר פרץ משהו שאני מצליח, אמרתי לך, ליקוי מאורות, מה זה? אני מבין, לא מסכים. אמיר הגיע למצב שהוא פשוט לא יכל לעמוד בזה יותר. זה קורה לאנשים, הוא בן אדם, עוד משפט אחד. נכון שבמפלגת העבודה יש את המחנה החברתי, הוא עדיין קיים בתוך מפלגת העבודה. אני חושב שזה גדולתה עכשיו ושעתה של מנהיגת המפלגה לחבק את האנשים האלה. את יודעת, לפעמים יש לך אבא, אז אתה הולך אליו ויש לך אמא ואתה הולך אליה. כרגע החבר'ה האלה יתומים, הם מחפשים אבא, חבקי אותם, קחי אותם, זה התפקיד שלך. לבוא ולחבק את האנשים האלו. יורם מרציאנו מבחינתי הוא מנהיג חברתי בלוד שאני רוצה ללכת אחריו כמפלגה. והאג'נדה שהוא מביא כדי לעשות שם שינוי גדול, זה האג'נדה שמפלגת העבודה מאמינה בה. אבל הוא לא רוצה חיבוק הזה, הוא רוצה חיבוק קצת יותר חם, אתה יודע. ואם מפלגת העבודה לא תדע להביא את עצמה למקום כמו לוד או למקומות אחרים במדינת ישראל, אז מקום כמו לוד לא ידע להגיע למפלגת העבודה. ואני אומר, אני אומר... תגידו לרגע של הפעילים, תגידו לנו אתם חלק מאיתנו. אני בהחלט מסכים עם אורי, תשמע. הלך אמיר ביום חמישי, נשארו שם מאות פעילים במחנה החברתי, אתה יודע את זה כמוני. האנשים האלה יושבים כרגע ועדיין עמומים. תשמע, זה לא היה קל. אני יכול להגיד לך שאני איש מאוד מאוד קרוב לאמיר פרץ. אני על המהלך של אמיר פרץ שמעתי,
אני מודה, בדרך לתוכנית הרדיו שלי, ברדיו, שמעתי מסיבת עיתונאים, עוד לא הבנתי מה קורה. עצרת בחרקת זמים? אני עצר, ממש ככה, פתאום אני שומע, אמיר פרץ עובר לציפי לבני, אני, לא מישהו אחר, ואתה יודע כמה אני קרוב לאמיר. אז כמוני יש עשרות ומאות של אנשים שעדיין לא מבינים מה קורה. אני חייב להודות שאם הגשת מכתב ההתפטרות של אמיר, פה בכנסת ישראל, הוא ירד אליי ללוד, הגיע אליי למשרד, הייתה בינינו שיחה של שעה, לא קלה, זה לא שיחה קלה. ואני אומר לך עוד הפעם, יש דברים שאני אקח אותם איתי, שזה שיחה אישית ובארבע עיניים, אני מבין אותו, לא מסכים. העניין החברתי, העניין האנשים כמו יורה ואנשים אחרים, הם הולכים איתנו היום. אבל שמעת מה? אני צריך ששלי תקרא לנו. שלי, קחי אותי. יושבת ראש המפלגה. זה מה שהוא אומר לך. לא אומר שלי, קחי אותי. אני לא פודל של אף אחד, אבל אני לפני שלי יחימוביץ' במפלגת העבודה. אני כבר נראה גם יישאר אחרי. אני לא חבר על תנאי. אני גם יכול לומר לך עוד משהו. יכולתי להיות חבר כנסת גם ללכת עם אמיר לאחר השיחה שהייתה. יכולתי להיבחר במפלגת העבודה גם כשמורי ורבי, שמעון פרס, הלך לקדימה, ואת זה אנחנו מכירים, אתה היית במטה אמיר פרץ, אני הייתי במטה שמעון פרץ, והלך שמעון פרץ לקדימה, נשארתי במפלגת העבודה. אמרתי לך, ואני חוזר שוב, מבין? לא מסכים. יורם מרציאנו, אוריאל מרגלית, תודה רבה.